היה בכלל, הייתה שיחה מאוד מאוד מלחיצה עם אנשי האבטחה, זה היה בכנסת, והערב זה בינינו, נכון? גם לא, אף אחד לא מקליט או ילשין. אני אספר, אתם רוצים לשמוע מה היה? היה בכנסת, איזה חצי שעה לפני ההשבעה של הממשלה במשרד של רב, המפקד הראשי, אני לא יודע מה הדרגות, הקב"ט העליון, הוא ביקש מכולם לצאת, ונשארנו רק מירב ואני וארבעה אנשי אבטחה, והמפקד, הוא הסביר שיש איומים ספציפיים בדרגה מאוד גבוהה, אבל הם באמת, הם ינסו לאפשר לנו לשמור על שגרה, על השגרה שלנו, ואם אנחנו רוצים לבלות בלילה, אז הם יעשו שזה יקרה, ואם אנחנו רוצים ספונטנית לצאת לפאב, הם יעשו מאמץ, ואני מתחיל להזיע, ולהזיע, ואני אומר לעצמי, כוס סומון, אנחנו צריכים עכשיו להתחיל לצאת לפאבים. אי אפשר לאכזב את החבר'ה, המאבטחים האלה באים עכשיו משנה מאוד קשה שעברה עליהם עם שרת התחבורה הקודמת מירי רגב, והם בונים על זה שאנחנו ניקח אותם לפאבים, הם צריכים לשתות כדי לנסות לשכוח את מה שהם עברו, זה לא פשוט, האחריות כבדה.